יש, היום יש הפנינג אנגלית עם נוח. אבא, this is נוח from Canada. איזו אנגלית? זה יעזור לה להגיע רחוק. You are the best. מה, אתה מלמד פה אנגלית? אני מתנדב פה לשנה עם מסע מורים. מה, גם אתה ממסע? כן. גם אני בחרתי להגיע לישראל עם ארגון מסע. הוא ללמד אנגלית בבתי הספר ברחבי הארץ. מדי שנה בוחרים כ-12,000 צעירים מרחבי העולם להגיע לישראל עם ארגון מסע לתקופה משמעותית כדי לתרום לחברה הישראלית ולהפוך לשגרירים שלנו בעולם.